בשיעור הקודם עצרנו בפסוק ו' ותקם היא וקלותיה ותשב משדה מואב כי שמעה בשדה מואב כי פקד השם את עמו לתת להם לחם ותצא מן המקום אשר הייתה שמה ושתי קלותיה עמה ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. אז כאן בפסוק, בשני הפסוקים האלה, יש בעצם איזושהי כפילות, ואנחנו נדבר על זה לאט לאט. ותקם היא וקלותיה. מה זה הלשון ותקם? היא קמה. מה זה קמה? הפסוק יכול להתחיל בתשוב משדה מואב. אז המילה קימה זה תמיד מראה על הזדרזות, על התרוממות, על איזושהי פעולה כזו. אדם יושב והוא קם. זאת אומרת, הרי צריכים לחשוב על הסיטואציה שהייתה פה. הם נמצאים שם במואב כ-10 שנים. אלימלך נפטר, בעלה נפטר, מחלון וחיליון, הבנים שלה נפטרים. היא נשארת בעצם בלי כלום. חז"ל מספרים לנו גם כן עוד לפני כן, גם כן הרכוש. הקדוש ברוך הוא התחיל לרמז להם מהרכוש עד הנפש. היא נשארה בעירום וחוסר קול. בורא עולם דיבר אליהם עד עכשיו ואף אחד לא שם את ליבו. היא הראשונה שמתעוררת, ותקם. היא תופסת את עצמה, היא עושה עם זה משהו. זה לא פשוט לעזוב את שדה מואב. הדבר היחיד שנשאר לנעמי זה 3 קברים. זה הקבר של בעלה והקבר של 2 הילדים שלה. ולעזוב את זה, זה קשה מאוד. אנחנו יודעים, אנשים שלא עלינו נמצאים באובדן, הקשר אל הקברים של היקרים, זה דבר שהוא... ולעזוב את זה, מאוד קשה. אבל היא מתעוררת. היא מבינה, רצון השם זה לא להישאר כאן. ותקום, יוצאת. אנחנו מוצאים את הלשון והקימה גם כן בשדה עפרון. והיה כאן שדה עפרון, כשאברהם אבינו קנה את השדה. עפרון, חז"ל אומרים שחברון זה מקום של קבורה של מתים. מקום גרוע מאוד בארץ ישראל, אדמה סלעית. זה לא מקום, כל מי שהיה באזור הר חברון רואה את זה. צפון הנגב, זה מקום לא סימפטי, לא מקום טוב בארץ. ואנחנו מוצאים שאברהם אבינו בוחר לקבור את שרה דווקא שמה. והיה קם שדה עפרון. אומר אונקלוס. הווה נפילת וקמת. המקום הזה היה מקום נפול, מקום שאף אחד לא רוצה אותו. מקום שאף אחד לא חפץ במקום הזה. מקום הכי גרוע בארץ. ובאמת השדה הזאת, אף אחד לא היה שם את ליבו אליה. אבל מהרגע שאברהם אבינו קבר את שרה שמה, המקום הזה הפך להיות מקום מספר 1 בעולם. קבורת האבות. המקום הזה קם. גם פה אצל נעמי, ואתה קמי ושתי קלותיה, קמה. ברגע הזה היא מתרוממת. היא מתרוממת והופכת להיות עכשיו לדבר החשוב, הדבר שצריך להיות כאן. ותשוב משדה מואב, היא שבה משדה מואב, כי שמעה בשדה מואב, כי פקד השם את עמו לתת להם לחם. הרעב הפסיק בארץ ישראל. אומרים חז"ל, מאיפה היא שמעה את זה? מהרוכלים המחזירים בעיירות. היא שומעת. היא שומעת שבורא עולם שולח לה בשורה. בלי השמועה הזאת, היא לא הייתה עדיין קמה. וחז"ל אומרים, זה כמו דומה אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו, כשהוא עזב את ארץ ישראל, אז הוא נדר נדר בבית אל, שהוא יעשה מזבח. וכשהוא חוזר מלבן, הוא מתמהמה עם הבנייה של המזבח, עם הקיום של הנדר שלו. אומר המדרש, רבי עזריה בשם רבי יהודה בר סימון, סליחה, זה מדרש אחר, מדרש תנחומה. עשיו מבקש להורגו, עשיו רודף אחריו רוצה להרוג אותו. מלאך חיבלו, המלאך של עשיו נלחם איתו בלילה. צרת דינה, צרת רחל. אמר הקדוש ברוך הוא, עד מתי יהיה הצדיק הזה לוקה ואינו מרגיש באיזה חטא לוקה? הוא מקבל צרה ועוד צרה, ויעקב לא מתעורר. הרי אני מודיעו שנאמר, ויאמר השם אל יעקב, קום עלי בית אל. תלך לבית אל, יש לך נדר, אתה צריך לקיים אותו. גם אצל נעמי, הקדוש ברוך הוא כביכול שולח לה שמועה, והיא מתעוררת. ותשוב משדה, כי שמעה בשדה מואב, כי פקד השם את עמו, זה מעורר אותה.
חז"ל אומרים, אנחנו מכירים את החז"ל הזה אצל יעקב אבינו, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום וילן שם כי באה השמש. ויצא יעקב מבאר שבע, יציאת צדיק מן המקום עושה רושם. כשצדיק יוצא ממקום זה, כולם שמים לב לזה. החז"ל המקורי נמצא אצל נעמי, נמצא פה. ותצא מן המקום אשר הייתה שמה. שואל המדרש, למה נאמר? הרי כבר כתוב, ואתה שוב משדה מואב. יש הרי כפילות בשני הפסוקים האלה. הפסוק הראשון מתחיל, ואתה קמי וקהלותיה, ואתה שב משדה מואב. ותצא מן המקום. נו, כבר אמרנו שהיא שבה משדה מואב. אומר המדרש, למה צריך להגיד זה? הרי כבר זה נאמר. רבי עזריה בשם רבי יהודה בר סימון, גדול שבעיר, כשיש אדם גדול, צדיק נמצא במקום, הוא זיווה, הוא הודה, הוא הדרה, הוא שבחה. פנה משם. פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה, פנה שבחה. כשנעמי יצאה מן המקום, הם הרגישו כולם אובדן, חסר. הצדקת הזאת חסרה שם. ואומרים חז"ל, וכן אתה מוצא אצל יעקב אבינו, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. כשהצדיק יצא, זה עשה רושם. ושתי קלותיה אימה, היא יוצאת ושתי הקלות שלה איתה ביחד. ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. וחז"ל תופסים את המילה ותלכנה בדרך. מה זה ותלכנה בדרך? ותלכנה. לשוב אל ארץ יהודה, מה זה בדרך? המילה בדרך, אם היינו מורידים אותה, אף אחד לא היה שם לב. אומרים חז"ל, מלמד שולחות יחפות וגופה נוגע בארץ. הם הלכו ממש על הארץ. העוני, הם הגיעו לכזו רמה של עוני, הלכו יחפות. תחשבו על הסיטואציה, הם יוצאות לדרך ממואב. מואב זה הצד המזרחי של ים המלח. הם עכשיו יוצאות למסע הליכה רגלי לבית לחם יהודה. חתיכה דרך, מדבר. היו כל כך עניות, נעליים לא היה להם. והם שלושתן חוזרות. הקלה, השתי הקלות והחמות. אבל הם לא אותו דבר. הם כביכול אותו דבר, אבל הם לא אותו דבר. נעמי, היא חוזרת הביתה, לבית לחם יהודה. אבל שתי הקלות עוזבות את הבית שלהם. הן שתיהן מואביות. נעמי חוזרת למקום שיהיה לה מאוד קשה לחזור אליו. זה מקום שהיא עזבה אותו כשהם היו בצרה והיא הייתה ברווחה. היא הייתה עשירה וצרות עין שהייתה בהם, לא רצו לעזור לאנשי בית לחם. והם עזבו. עכשיו היא חוזרת כשהמצב הפוך. בבית לחם עכשיו יש לחם, והיא חסרת כל. עכשיו תחשבו על הסיטואציה שהיא תחזור, והיא תגיע, הרי גם אם לא יגידו לה מה אנשים יחשבו בלב, איפה את היית כשאנחנו היינו בצרה? עכשיו את חוזרת כשלנו טוב ואת צריכה עזרה. איפה היית כשאנחנו היינו צריכים אותה? הקלות, הן גם כן הולכות לעם שעוין אותם. הרי כולנו יודעים, זה ממש דורות ספורים קודם לכן, בנות מואב, חטא השיטים, זה פצע פעור שנמצא אצל עם ישראל, יש לנו שני פצעים פעורים, מאז ועד היום. חטא העגל וחטא המרגלים, שזה חבילה אחת, שזה היה בתחילת 40 שנה שבמדבר, וחטא השיטים, שכמעט שבט שמעון נכחד שם, בגלל בנות מואב. כל מה שיש היום, פריצות, זימה שיש בכל העולם, לא רק בעם ישראל, חז"ל אומרים, זה היה משם. שם זה... זה האירוע הזה. בנות מואב זה כמו סדין אדום לעם ישראל. שתי מואביות מגיעות. ואמרנו בשורה הקודם, מי אלה שתי הבנות האלה? זה בנות עגלון מלך מואב. אבא שלהם היה רוצח יהודים לתיאבון. אבא שלהם היה רשע גדול. אף אחד לא מחכה להם בארץ ישראל. לא אוהבים בנות כאלה בארץ ישראל. מתאהבים אותם. אבל הם הולכות איתה ביחד. היציאה מארץ ישראל הייתה יציאה שהכותרת של החז"ל אומרים, זה הייתה יציאה של צרות עין. למה הקלות הולכות עכשיו עם החמות? מה יש להן? למה הן הולכות? יש רק סיבה אחת. הן לא רוצות לעזוב את נעמי לבד. זה, ההליכה שלהן זה הליכה שהיא כל כולה חסד. זה שתיהן, זה רות ועורפה, שתיהן ביחד. שתיהן הולכות מסיבה אחת, חסד. היציאה מארץ ישראל הייתה תחת הכותרת של הפך של החסד, של צרות עין. והחזרה לארץ ישראל, הכותרת שלה זה, חזרה שכל כולה חסד. בעוד היציאה מארץ ישראל של צרות עין, זה היה של בני אברהם, יצחק ויעקב, שנאמר עליהם, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים.
והחזרה של החסד זה חסד של בנות מואב, שעל המואבים נאמר, שלא קידמו אתכם בלחם ובמים, זה עם של צרי עין. הכל מתהפך. וזה האור הגדול שיש למשפחת אלימלך. אלימלך, דיברנו על זה, זה אלי מלך. הוא אמור להביא את מלך המשיח. וראינו בשיעור הקודם, מאלי מלך זה הפך להיות אל ימלוך. אבל בסופו של דבר, אלימלך מביא את מלך המשיח. היציאה שלו למואב היא זו שבסופו של דבר מביאה את רות, שאצלה נמצא ניצוץ משיח. בלי הירידה של אלימלך למואב, ירידה טרגית, ירידה נוראית, לנו לא היה את מלך המשיח. וזה נפלאות דרכי הבורא. שדבר הופך לדבר והכל. ואת אומר נעמי לשתי קלותיה. לך נא, שוב נא אישה לבית אמא. יעש השם עמכם חסד כאשר עשיתם המתים ועמדי. ייתן השם לכם ומצן המנוחה אישה בית אישה. ותשק להם ותשן הקולן ותבכנה. נעמי אומרת להם, תחזרו, תחזרו. אל תבואו איתי, תחזרו. עכשיו, אנחנו צריכים כולן לזכור, הן נמצאות אי שמה בדרך. אנחנו כבר כמה קילומטרים, חזרנו מרמי, נראה את זה עוד מעט. היא אומרת להם, תחזרו הביתה. אישה לבית אמא. אבנימוס הגרדי, חז"ל אומרים שלא עמדו פילוסופים גדולים לאומות העולם יותר מאשר אבנימוס הגרדי ובלעם הרשע. הוא היה גאון גדול בזמן התנאים. גוי. חז"ל מספרים שאבנימוס הגרדי מתה אמו. ועלה רבי מאיר להראות לו פנים ומצען אבלים. רבי מאיר בא כנראה לניחום אבלים, לבקר אותו אחרי הפטירה. והוא מצא אותם שהם כולם שם אבלים. לאחר זמן מת אביו. ועלה רבי מאיר להראות לו פנים ומצען יושבים ועוסקים במלאכתם. אחרי תקופה היה שוב פטירה שם אצל אבנימוס הגרדי, אבא שלו נפטר, מת. והגיע רבי מאיר והוא ראה שהכל רגיל, עובדים רגיל, הכל רגיל, אף אחד שם לא מתרשם. אמר רבי מאיר, אמר לו, דומה שאמך חביבה עליך יותר מאביך. כנראה שאת אמא שלך יותר אהבת מאשר את אבא שלך, אתה נראה שפה אין אבלות. אמר לו אבנימוס הגרדי ולא כתיב אישה לבית אמא. נעמי אומרת לקלות שלה, שוב נא אישה לבית אמא, למה לא לבית אביה? סימן שהילדים יותר כרוכים אחרי האמא מאשר אחרי האבא. אישה לבית אמא. אמר לו רבי מאיר, יפה אמרת. הבאת ראייה נכונה, אבל לא הבנת נכון את הפסוק. אישה לבית אמא זה לא כי אותו רב אמת האמא. אלא שאין אב לגוי. אצל גוי לא יודעים מי האבא, יודעים מי האמא רק. אז היא אמרה, תחזרו לבית של אמא שלכם. ואת אומר נעמי לשתי קלותיה, לך נא שוב נא אישה לבית אמא. לך נא שוב נא. יש פה כפילות. לכו, תשובו. משהו פה מיותר. יש פה עודף מילים. וזה מבטא איזשהו רצון פנימי אצל נעמי שהם לא יבואו איתה. היא מדגישה. גם כשאנחנו, אפשר להגיד למישהו, תלך מפה, אפשר להגיד למישהו, לך, לך, לך. כשאני מכפיל את זה, זה מאוד לבטא, אני לא רוצה אותך איתי. לך נשוב נא, משהו פה יושב לה. אומר המדרש זוטה, מפני מה מחזרת אותם? למה היא מחזירה אותם? למה היא לא רוצה שהם יבואו? משהו עמוק עמוק אצל נעמי בלב, כדי שלא תתבייש בהם. נעמי באיזשהו מקום עמוק בלב שלה, היא אומרת, אני חוזרת עכשיו לבית לחם יהודה, גם ככה המצב שלי לא מזהיר, בלשון המעטה. אני אבוא עם שתי קלות, תגידו לי, מי זה שתי הבנות האלה? זה הפיליפיניות, אישה זקנה, זה עשה... מה זה? אני אאלץ להגיד שזה הקלות של הבנים שלי. לא גיירו, לא התבילו, מואביות. זאת אומרת, גם ככה קשה לי. אני לא יכולה לעמוד בבושה הזאת, שזה שתי הקלות שלי, שתי נשים מואביות. אומר הילקוט, יעש השם עמכם חסד כאשר עשיתם המתים ועמדי. אומר הילקוט שמואני אומר, מה זה הברכה הזאת? יעש השם עמכם חסד. שנטפלתם בתכריכיהם ועמדי, שוויתרתם על כתובתכם. רות ועורפה בנדיבות לב. יש הרי חיובים של הבעל כלפי האישה, חיובים כספיים. וכשהבעל מת, אז משפחת הבעל צריכה לעמוד בהתחייבויות הכספיות האלה. רות ועורפה ויתרו לה על הכל. אמרו לה, לא משנה הכסף, עזבי, אנחנו נלך איתך, נעזור לך, ההפך, אנחנו עוד נעזור לך.
אמר רבי זעיר, המגילה הזו אין בה לא טומאה ולא טהרה ולא היתר ולא איסור. ולמה נכתבה? למה כתבו את מגילת רות? למה שמואל הנביא כותב את זה? ללמדך שכר של גומלי חסדים. מה זה חסד? כוח של חסד. רות ועורפה. ואני מדגיש, רות ועורפה, כי פה אנחנו עדיין שתיהן בעניין. כאשר עשיתם המתים ועימדי. עימדי זה ראשי תיבות, עובד משיח דוד ישי. החסד שלכם, זה... היא רומזת להם. אצלכם נמצא המשיח. הכל נמצא אצלכם. והיא מוסיפה, ייתן השם לכם ומצן המנוחה. כאן יש תיקוני לשון, כן? זה לא... בתורה תמיד מאוד מדויק, לשון זכר ולשון נקבה. ייתן השם לכם, אני צריך כתוב לכן, בנון, לא לכם. וזה מופיע פה כמה פעמים במגילה. מדי פעם נזכיר את זה. מה זה הלשון לכם? אין לי תשובה לזה. מישהו ידע שיגיד לי. היא אומרת להם, הוא מצן המנוחה. מצן המנוחה. אמר רבי יוסי, כל אותן הטובות והנחמות שעתיד הקדוש ברוך הוא ליתן לשלמה, שלמה המלך, דכתיב יתה ויתן אלוקים חוכמה לשלמה, יהיו מכם. היא מברכת אותם ששלמה המלך יצא מהם. אבל בלשון נסתרת, הוא מצנה מנוחה, אבל היא רומזת להם. הוא מצנה, מי שיסתכל במגילה, מצנה כתוב בכתיב חסר, כמו מצן, בלי ה' בסוף. הוא מצן. כתיב אחת, כתוב רק כאילו אחת, הוא מצנה. כתיב אחת מוצאת, שתיים לא מוצאות. היא רומזת להם, זה אחת משתיכן יהיה. זה לא שתיכן. אחת משתיכן יהיה לה את זה. אומר האלשיך הקדוש, ומצנה, זה רמז לדוד המלך. איפה? מצאתי דוד עבדי. דוד המלך זה מציאה. בואו רגע קצת נבהר את זה. במדרש, אצל לוט, כתוב שהמלאכים אומרים לו, קום כך את אשתך ואת שתי בנותיך הנמצאות. המלאך מגיע לסדום ואומר לו, קדימה, אשתך ואת שתי בנותיך. מה זה הנמצאות? נובטח את שתי בנותיך הנמצאות, את זה שתי בנותיך לא נמצאות. מה זה הנמצאות? המילה נמצאות היא מיותרת. רבי יוסי ברבי יצחק אמר, שתי מציאות, רות המואביה ונעמה המונית. רות המואביה זה סבתא של דוד המלך. היא ילדה את עובד, שהוליד את ישי, שהוליד את דוד. ונעמה המונית זה אשתו של שלמה המלך. היא האמא של רחבעם, המלך הבא אחרי שלמה. שתי מציאות טובות. עמון ומואב זה ערימת רפש. אמרנו, אריזה לא אומר, מואב גימטריה ממתת, ממתת שערי תומה, הכל נמצא שם. שיא הפחיתויות של העולם נמצא שם. והם הוכיחו את זה. אבל יש שתי דברים טובים שם, צריך להוציא את זה משם. אומר המלאך, אני מציל אותך את לוט ואת שתי בנותיך, כי שתי בנותיך אחת הולידת עמון ואחת הולידת מואב. הגדולה הולידה את עמון והצעירה הולידה את מואב. יש לי שם שתי מציאות טובות. אמר רבי יצחק, מצאתי דוד עבדי. היכן מצאתיו? בסדום. וזה מציאה. מה זאת אומרת מציאה? כשאדם הולך, כשאדם עובד חודש שלם, מגיע סוף החודש, הוא רואה את המשכורת שלו בבנק. אז הוא לא מצא את המשכורת בבנק, זה מגיע לו. זה לא מציאה. מה זה מציאה? מציאה זה כשמוצאים משהו כשלא הייתי אמור למצוא. אני הולך ברחוב ורואה ארנק. ארנק לא אמור להיות הזרוק על הרצפה ברחוב. זה מציאה. מציאה הדבר שהוא מגיע לו במקום שראוי לו. דוד המלך זה מציאה. למה? כי הוא נמצא במקום שלא אמור להיות. הוא נמצא בסדום. סדום זה בדיוק ההפוך מאברהם אבינו. אברהם כולו חסד. סדום זה בדיוק ההפוך. איפה המשיח נמצא? בסדום. המשיח צריך אצל אברהם אבינו. הוא נמצא בסדום, אצל בנות לוט. מצאתי דוד אבי, זה מציאה, משהו בהסך הדעת, זה לא אמור להיות. זה לא המקום הטבעי לחפש את המשיח. וזו שאלה. המשיח שלנו מתחיל בסדום ועובר דרך מואב, דרך המון, דרך הרבה הרבה צרות בדרך. למה המשיח שלנו צריך להימצא במקומות האלה? זה לא המקומות הטבעיים שהיינו אמורים שהמשיח, קדוש, עליון, צריך להגיע במקומות הכי קדושים, לא במקומות הכי מתונפים. אבל המשיח שלנו מגיע משם. וזה נושא שאולי עוד נדבר עליו. אומר האלשיך, אז הוא מצנה, מצנה זה לשון דוד המלך. מנוחה. איך כתוב אצל שלמה המלך?
הנה בן נולד לך, הוא יהיה איש מנוחה, והניחותי לו מכל אויביו מסביב, כי שלמה יהיה שמו, ושלום ושקט אתן על ישראל בימיו. שלמה זה איש מנוחה. הוא מצן המנוחה. בעצם היא אמרה להם, דוד ושלמה אצלכם, אבל לא אצל שתיכן, אצל אחד מכן. הוא מצן המנוחה. אישה בית אימה. אישה בית אישה. כל אחד תמצא מנוחה בבית של בעלה. אומרים חז"ל, מכאן שאין קורת רוח לאישה אלא בבית בעלה. כן, לנשואים שבאנו ואלה שלא נשואים שבאנו. בשום מקום בתורה לא כתוב שטוב להיות נשוי. אבל בתורה בהחלט כתוב שלא טוב להיות האדם לבדו. הדחף שדוחף אותנו להינשא זה החסר הנוראי בלהיות לבד. שזה מתוקן רק אם מתחתנים. רק להתחתן זה בעיה בפני עצמה שצריכה לדעת איך לעשות את זה. אבל זה פרויקט, ועל זה צריכים לעבוד, וזו העבודה היומיומית שלא נגמרת. המלאכים כשמגיעים לאברהם אבינו, הם שואלים אותו, היה שרה אשתך? אתם מלאכים, אתם לא יודעים איפה שרה? ואברהם אומר, הנה באוהל. אומרים חז"ל, למה? לחבבה על בעלה. אברהם אבינו בן 99, ושרה בת 89. זקנים. המלאכים רואים צורך להגיד לו, איפה שרה? אומרים, לא, שרה אישה צנועה, היא באוהל. לחבבה, אישה צנועה יש לך. השתבח שבו איזה יופי, זכית, כך אמרו למלאכים. לחבבה על בעלה, זוג זקנים. אברהם ושרה לא צריכים לחשוד שהיה שם בעיות של שלום בית. שלום בית זה דבר שצריך לעבוד עליו ולעבוד עליו, ותמיד יש מה להוסיף, תמיד. לאישה, הקורת רוח שלה, המנוחה שלה, זה בבית אישה, כשהיא מתחתנת. ראינו את זה בשיעור הראשון, הזכרנו את זה. אין אישה מתה אלא לבעלה. כשאישה מתה, מי מרגיש את החסר? בעלה. כשבעל מת, מי מרגיש בחסר? האישה. הם נשארים שברי שברים, הם. אז פה נעמי אומרת להם, לך נשובנה, אני לא רוצה שתבוא איתי. ובינה יתרה יש באישה, האישה מרגישה כשדוחים אותה, והיא מרגישה גם את התחייה. אני מתביישת בכם. לא נעים לי שתבוא איתי. תעשו לי טובה, אתם רוצות לעזור לי? אז תחזרו הביתה. ומצד שני, אבל היא אומרת להם, תן השם לכם, מאחת מכם, משיח, שלמה, דוד, איזה ברכות. איך בדיוק הם יחזרו למואב, משם לא יצא משיח, זה הרי ברור. יש כזה, היא מדברת אליהם בשתי שפות, שפה נגלית, מצד שני, יש משהו נסתר פה מתחת לפני השטח. הן מבינות את הרמז, ותאמרנה לה, כי איתך נשוב לעמך. מה זה לעמך? כי איתך נשוב. לארצך, מה זה לעמך? אומרים חז"ל, להתגייר. הן רוצות להתגייר. רוצות להיות יהודיות. בשיטה קצת מורכבת, עמך זה גימטריה תרי"ג. עין זה 70, מם זה 40, חף, אז חף בדרך כלל זה 20, אבל אותיות מנצפח, כן, האותיות הסופיות, אז אם אנחנו עושים שיש לנו קוף רי שין תף, שזה 100, 200, 300, 400, אז האות הבא אחר כך זה האותיות הסופיות, זה החף סופית, שזה 500. אז אם תחברו 540 ועוד 70, פלוס שלוש אותיות של עמך, אתם מקבלים 613. אתה אומר, זה על דרך הרמז. ואתה אומר, נעמי, שוב נא בנותיי, למה תלך נעימי? העוד לי בנים במאי והיו לכם לאנשים? שוב נא בנותיי, לך נא, כי זקנתי מיות לאיש, כי אמרתי, יש לי תקווה, גם הייתי הלילה לאיש וגם ילדתי בנים. עליהן תסבר נא עד אשר יגדלו, עליהן תאגן לבלתי היות לאיש, על בנותיי. כי מר לי מאוד מכם, כי יצאה ביד השם. כשהיא שומעת שהן רוצות להתגייר, עכשיו זה כבר פרשה חדשה, עכשיו זה כבר קבלה לגרות, זה נושא חדש. לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. גר קודם כל, שמאל דוחה, קודם כל דוחים אותו. אז היא אומרת להם, תראו בנות יקרות, רוצות להתגייר, אבל אתם יודעות, שום דבר טוב לא מחכה לכם בארץ ישראל. אף אחד לא יתחתן אתכם, לא יבוא המוניות מואבי בקהל השם. עדיין לא התחדשה ההלכה שמואביות והמוניות כן.
אף אחד לא יתחתן איתכם. מה אתם חושבות? אולי יש לי עוד בנים, יהיה לכם ייבום, כי זקנתי להיות לי, שאני זקנה, אני לא יכולה להוליד ילדים. וגם אם ילדתי, נגיד, אז מה, אתם רוצות לחכות? נגיד שהלילה אני אתחתן והלילה אני אתאבר, נגיד, אתם רוצות לחכות עד שהילדים האלה יגדלו? חוץ מזה, בהלכות ייבום, היא אומרת להם, הלכות ייבום זה כששני אחים יושבים ביחד, ואחד מת בלי בנים, אז האישה צריכה להתייבם. אבל אם הבעל לא היה לו אחים כשהוא נפטר, נולד לו אח אחרי שהוא נפטר, אחרי שהוא נפטר, זה נקרא אח שלא היה בעולמו. האח נולד אחרי שהאחיו נפטר. אין דין ייבום. אין דין ייבום, האישה פטורה מייבום. אז היא אומרת להם, אין ייבום גם פה אפילו. אין שום דבר. אומרת להם, אם יש לכם אשליות שאתם יכולות להסתדר, תתגיירו ואין לכם דרך סלולה בעם ישראל, אין לכם עתיד איתי. תחזרו, תחזרו הביתה. פה היא גם אומרת להם, שובנה בנותיי. בפסוק שקראנו מקודם, אז היא אומרת להם, שתי קלותיה, לכנה שובנה, אישה לבית אמא וכו'. פה היא אומרת להם, שובנה בנותיי. ואחרי זה עוד הפעם, שובנה בנותיי, לכנה. פתאום זה כבר מדברת עליהם כמו אל בנות. היא אומרת, אתם רוצות להתגייר? אתם נשמות טובות. היא כבר קורא להם כבר כמו בנות. יש כבר קרבה. שובנה בנותיי, לכנה, כי זקנתי מיות לאיש. מה אתם חושבות, שאני כמו יוכבד, ילינס, בגיל 130 ילדה? איך יודעים שיוכבד ילדה בגיל 130? כתוב שיולד, שיוכבד, היא הייתה המספר 70 שהשלימה את המניין של בני ישראל כשירדו למצרים. משפחת יעקב ירדו למצרים. המספר 70 זה הייתה יוכבד שנולדה בין החומות. היא נולדה ממש בכניסה למצרים. משה וילדה את משה רבינו. משה רבינו היה בן 80 כשיצאו ממצרים. כשיצאו ממצרים זה היה אחרי 210 שנה. אם נוריד מ-210, 80 שנה, הרי לנו שיוכבד הייתה בת 130 כשהיא ילדה. היא אומרת להם, הנה, אתם עצבות לנס. אומר המדרש, על בנותיי, כימר לי מאוד מכם, על המילים האלה, על בנותיי כימר לי מאוד מכם. אז גם, מה זה מכם? אני צריך לומר מכן. אבל טוב. אומר המדרש, על בנותיי, על אליי בנותיי. כאילו, אוי עלי מה שקרה לי בנותיי. כימר לי מאוד מכם. מה זה מכם? בשבילכם, בגללכם. היא מאשימה אותם במה שקרה לה. כי יצאה בי ובבני ובבעלי יד השם. בעלי נפטר, הילדים שלי נפטרו זה בגללכם. מספיק לי הצרות בגללכם, תחזרו הביתה. כי יצא ביד השם, יש פסוק כזה. יד השם הייתה בהם לרעה. אני נענשתי בגללכם. היא מאשימה אותם גם. עכשיו תראו אותם, זה אבסורד. היא זקנה, חסרת קול, הולכת יחפה בלי כלום. אין לה כלום. הדבר היחיד שנשאר לה בחיים זה שתי הקלות האלה שבהתנדבות, בשעי רוח, ויתרו לה על הכספים, ויתרו לה על הכל, ומוכנות לבוא איתה לעזור לה, לצמוך בה. ומה היא אומרת להם? תחזרו, תחזרו, אני לא נעים לי לראות אתכם ביחד. אני חוזרת, אני מתביישת בכם. זה מאוד מעליב. אחר כך היא אומרת להם, כל הצרות שלי זה קרה בגללכם. עכשיו, החיבור ביניהם הוא חיבור לא טבעי. הם קלות והיא חמה. חז"ל אומרים, איבה נטועה בין קלות לחמה, בין קלה לבין חמה. קלה וחמה שלא מסתדרות ביחד, זה תקין, זה נורמלי. לא צריך להשאיר את זה ככה, צריך לעשות משהו לסדר את זה, אבל כשזה קורה לא צריך להיבהל מזה. חז"ל אומרים, איבה נטועה בין קלה לחמות. פה זה שתי קלות וחמות, זה אין חיבור טבעי. ממש הן מתגברות על האיבה הטבעית שאמורה להיות להן, והן כל כך מתחסדות איתה ועושות לה טובות, והיא דוחה אותם, אבל דוחה דוחה. אומר המדרש, שובנה, שלוש פעמים היא אמרה להם שובנה. לכנה שובנה, שובנה בנותיי. אחר כך עוד פעם, שובנה בנותיי, לכנה. שלוש פעמים. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אומר המדרש, מפה לומדים שגר, דוחים אותו שלוש פעמים. וכל פעם, תחייה, תחייה, אין כניסה. לא בכאילו. זה היה שלוש תחיות קשות. אבל צריך לשים לב.
הדחיות הן פוחתות. אם ההתחלה זה יהלך נשובנה, הפעם השנייה והשלישית זה כבר בנותיי. יותר רך. ותיסנה כולן ותבכנה עוד. הן עוד יותר בופות. ותישק עורפה לחמותה ורות דבקה בה. ותישק עורפה לחמותה, תנת לה נשיקה. לא כתוב שנעמי נשקה לה בחזרה. ורות, רות דבקה בה, דבק. אומר המדרש, הם בחו בפעם הזו, הם בחו גם בפעם הקודמת. ושניהם כתוב, ותיסנה קולן, ותיסנה קולן. אבל יש הבדל בין שתי הפעמים. מי שתקל במגילה, הפעם הזאת כתוב, ותיסנה בלי א'. יש א' שלא נשמעת. ותיסנה כמו ותישנה. זה שורש של המילה תשש. אומר המדרש שתשש כוחן. הם היו הולכות ובוכות, הולכות ובוכות. יש פה שתי אלמנות צעירות, אלמנה מבוגרת, גלמודות, עניות. הולכות אל הלא ידוע, נלחמות, הקלות, נלחמות להישאר עם החמות. החמות נלחמת להחזיר אותם הביתה. זה עומס רגשי בלתי אפשרי. והן הולכות ובוכות, הולכות תשש כוחן. הן פשוט התמוטטו. ככה חזל אומרים. ותשק עורפה לחמותה, ורות דבקה בה. פה מתפצלות הדרכים. עד כאן עורפה מתפקדת כמו רות בדיוק. היא רוצה להתגייר, ובמסירות נפש, וחסד, ולעשות טובה לחמותה. פלאי פלאות. אני לא חושב שמישהו מאיתנו, אם היה עומד בניסיון של עורפה, היה עומד בו. והיא נפלה בניסיון הזה. ותשק עורפה לחמותה. מה גורם להם לשנות את הדעת שלהם? הרי שתיהן מדברות עם אותה אישה, ושתיהן שומעות את אותן דברים. זו עוזבת וזו דבקה. וזה מחמיר והולך. הפסוק הבא אומר, ותומר, מי? נעמי אומרת לרות, הנה שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה, שובי אחרי יבימתך. הנה שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה. אלוהיה? עורפה רצתה להתגייר, להיות יהודייה. אז היא לא תהיה יהודייה בסוף. אבל גם מי שהוא לא יהודי, יש גם צורך להיות גוי, לגוי שבע מצוות בני נוח. גוי אסור לעבוד עבודה זרה. ונעמי אומרת לרות, הנה שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה. אמרה לה, תשמעי, עורפה התפרקה. היא רצתה להתגייר עם כל הלב, הכל נכון, אבל פירוק מוחלט. היא חוזרת להיות גויה, גויה, כמו שגויה צריך. אין, הכי נורא שיש, אל אלוהיה. זה הפאור, זה העבודה זרה של מואב. חוזרת לשם. ריבונו של עולם, מאיפה נעמי הביאה את זה? עורפה רוצה להתגייר. בסדר, היא לא תתגייר, אבל היא תהיה גויה טובה. גויה צדיקה. באמת גויה צדיקה. איפה היא שומעת פה? עורפה גם לא אמרה כלום. ותישק עורפה לחמותה, נתנה נשיקה בלחי. איפה נעמי הביאה את זה שהיא חוזרת אל אלוהיה? יותר מזה. יש פה את רות ואת עורפה. נעמי הרי מדברת אליהם. היא אומרת, דברת אליהם בעברית פשוטה, שגם אנחנו מבינים את זה. לך נשובנה, תעשו לי טובה, אני מתביישת, לא נעים לי. תחזרו הביתה. לך נשובנה, כל הצרות שלי באו בגללכם, אני לא רוצה עוד צרות. תחזרו הביתה. היא מפצירה בהם, תלכו, תלכו, תלכו. מי שומעת בקול חמותה? עורפה שומעת בקול חמותה. ורות דבקה בה. כשאנחנו בעברית מודרנית שלנו, בסלינג, כשמישהו יותר מדי נצמד אליי, ואיך אני אומר, בוא נתן, נדבק. זוז. דבק זה, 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 זה קונוטציה שלילית. זה יותר מדי. זה לא נעים לי. זה דבק. רות דבקה בה. וחזל אומרים, למה נקרא שמה עורפה? שיפנתה עורף לחמותה. היא יפנתה עורף לחמותה? היא דווקא הייתה ילדה טובה. נעמי ביקשה יפה, תלכי והיא הלכה. היא גם לא נפרדה ממנה בטריקת דלת, אלא נשיקה והלכה. למה יפנתה עורף? ההפך, אולי רות היא לא בסדר. שהיא דבקה בהם, אמרת לה, תלכי והיא לא הולכת, תלכי, היא לא הולכת, תלכי, מפצירה בהם שלוש פעמים. והן בוכות ובוכות, ונעמי בוכה, ותלכו, תלכו, תלכו, תלכו.
אורפה דווקא לא מפנה עורף, אורפה דווקא ילדה טובה, שומעת מה שהם מקשים יפה, באמת מסבירים לה מכל היגיון שיכול להיות. זה לא, אומרת להם נעמי, זה לא טוב לי, זה לא טוב לכן, זה לא טוב לאף אחד, פשוט תחזרו הביתה. אורפה ילדה טובה. למה זה נקרא אורפה שהפנתה עורף לחמותה? יש חזל יותר בוטה. אורפה שראויה להערף כעגלה ערופה. למה? בסך הכל, מה עשתה האישה הזאת? ממש חיובית. מתחשבת. נתנה את המקסימום לחמותה. פשוט חמותה הראתה לה את הדלת. אמרה לה, ואני מבקש את אמר, תחזרי הביתה. חז"ל אומרים, כל נשיקות של תפלות, נשיקה זה דבר שהוא מטופש, אבל יש נשיקות שיש להן טעם, נשיקות שהן במקום. מה זה? נשיקה של גדולה. אדם עולה לגדולה, נותן לו נשיקה. איפה זה כתוב? כששמואל הנביא מושך את שאול למלך, אז הוא נושק אותו. ויקח שמואל את פח השמן ויצוק על ראשו וישקהו. יש נשיקה של פרישות, נשיקה של ביי ביי, כשנפרדים, אז נותנים נשיקה. אמרו חז"ל, מאיפה זה? ותישק עורפה לחמותה. נעמי הרגישה בנשיקה הזאת נשיקה של להתראות. שלום ולא להתראות. נשיקה של פרישות. זה לא הייתה נשיקה של דביקות. יש נשיקה של קרבות. יש כל מיני סוגי נשיקות. נשיקה... חז"ל אומרים, נשיקה של קרבות, שקרובים מתנשקים, אין בגנאי. לא כתוב שזה מומלץ, אבל כתוב אין בגנאי. קרובי משפחה מתנשקים. אבל הנשיקה של עורפה, חז"ל אומרים, פרידות, זה פרישות, היא עזבה אותה. ונעמי הרגישה את זה. נעמי אומרת להם, שובנה בנותיי. היא חמה והן קלות, לא, הן לא אמורות לאהוב אחת השנייה. לא הן אותה ולא היא אותן. אבל היא אומרת להם, שובנה בנותיי. איזה אמא רוצה שהבת שלה תעזוב אותה באמצע הדרך בין מואב לבין בית לחם כשהיא יחפה ואישה זקנה ואין לה לחם אפילו לאכול? היא אומרת להם שובנה, אבל בנותיי. היא אומרת להם, המשיח נמצא אצל אחת מכן, דו לכם, אבל תלכו. היא מדברת אליהם בשפה דו משמעית כל הזמן. החיצוניות זה דחייה, אבל בפנים יש אבותות של אהבה, משיכה, תשארו איתי. אבל היא דוחה אותם כדרך שדוחים גר. הוא אומר, לא, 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 לא כדאי לך, לא כדאי לך, קשה להיות יהודי, לא כדאי לך, לא כדאי. אבל היא אומרת להם, כדאי לכם אבל כן לבוא, אבל זה יהיה קשה. עורפה שמעה את הקליפה של הדברים. לך נשובנה, לך נשובנה. מה שמענו כל הזמן. רות, בעדינות של הנפש שלה, היא אומרת לי, תלך, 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 אבל היא לא עוד קרה, לא יכול להיות שהיא רוצה שאני אלך. מה היא תעשה לבד? אישה גלמודה, מה היא תעשה לבד? מי מחכה לה בארץ ישראל? היא לא מסוגלת לעזוב אותה. וזה ורות דווקא בה. הדבק פה הוא, מכיוון שכל הנתונים האובייקטיביים שתומכים באירוע, אומרים לה תלכי. לנעמי זה לא נעים, היא מתביישת בך, לך אין עתיד בארץ ישראל. ההיגיון אומר, זה פשוט ללכת. אבל רות מתגברת על כל המכשולים האלה, והיא דביקה. היא דבקה, היא נדבקת, היא דבקה. זה ההבדל בין רות לבין עורפה. האלשיך הקדוש אומר דבר נוראי. אומר, כתוב, ותישק עורפה לחמותה ורות דבקה בה. ותאמר נעמי אל רות, כלתה, הנה שבה יבימתך אל עמה ולאלוהי ישוב אחרי יבימתך. לא כתוב כאן שעורפה עוד הלכה אפילו. עורפה נתנה נשיקה, ורות מסרבת ללכת. ואז נעמי מדברת לרות. אומר, האלשיך הקדוש, זה עוד לפני שעורפה הלכה. היא דיברה אל רות בפני עורפה. היא אומרת לה, הנה, שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה. עוד עורפה יכול להיות שעוד לא הבינה מה התוצאות של ההחלטה שלה שהיא עוזבת. ונעמי מדברת אל רות, אבל היא בעצם מדברת לאוזניים של עורפה. הנה שבה יבימתך אל עמה ולאלוהיה. היא אומרת לעורפה, אם את חושבת שאת חוזרת עכשיו למואב להיות גויה טובה, תדעי לך, את חוזרת אל עמך ולאלוהייך. את מתפרקת. אנחנו גם הרבה פעמים עושים את זה, מדברים למישהו, אבל לא אליו, רוצים שמישהו אחר ישמע. עוד לפני שעורפה הלכה, בפניה היא אומרת את זה
היא מדברת לרות, אבל היא רוצה שאורפה תשמע. אבל אורפה הולכת. אורפה עוזבת. מצב שהוא בלתי אפשרי. אורפה ילדה את גוליית. זה הבן שלה. רות ילדה את עובד, שילד את ישי, שילד את דוד. זאת אומרת, סבא של דוד, עובד, היה בן דוד ראשון של גוליית. כי רות ואורפה היו אחיות, שתיהן היו בנות מלך עגלון, והיו אחיות. זו ילדה את עובד, זו ילדה את גוליית. דוד הוא הנכד של עובד. עובד, ישי, דוד. הם היו קרובי משפחה ממש. לא נעים, אבל זה מה שיש. והנה איש הביניים עולה גוליית הפלישתי שמו. מגת. ממערכות פלישתים. מי שיסתכל בנביא, לא כתוב מערכות, כתוב מערות. והלשון אנחנו הכתיבו מערות, הקרי, קוראים מערכות פלישתים. אומר המדרש, כתיב מערות, סליחה, זה גמרא מסכת סוטה, כתיב מערות וקרינן מערכות. תני רב יוסף, שהכל הערו באימו. מגת. מה זה גת? תני רב יוסף, שהכל דשין את אימו כגת. כתיב בילידי הרפה וכתיב אורפה. פעם אחת קוראים לאורפה אורפה בעין, פעם אחת קוראים לה הרפה, אורפה בהי. מה זה? רב שמואל אחד אמר הרפה שמה, ולמה נקרא שמה אורפה? שהכל עורפין אותה מאחריה. מרש אל המקום, שהפקירה עצמה כבהמה. אחד אמר אורפה שמה. למה נקרא שמה הרפה? שהכל דשין אותה כעריפות. ריפות זה חיטים קטושות. באמת מה שנעמי אמרה זה התקיים אחד לאחד. אחד לאחד. אורפה חזרה אל עמה ולאלוהיה והתפרקה לגמרי. לגמרי התפרקה. אומר המדרש, אמר רבי יצחק, כל אותו הלילה שפרשה אורפה מחמותה, אותו הלילה, לא יום אחרי יומיים, אותו הלילה, נתערבו בערבת גויים של 100 בני אדם. וזה ממערות פלישתים, מערות, הכוונה היא 100 אורלות. זה הרמז כאן. רבי תנחומה אמר, אף כלב אחד. דכתיב אומר הפלישתי, אמר גוליית, אמר לדוד, הכלב אני? מה, אתה חושב שאני כלב? למה דווקא כלב? תגיד, אני חזיר? למה דווקא כלב? היה מעורב בו גם כלב. אורפה ורות הן מאוד מאוד דומות. שתיהן רוצות לעשות חסד שלא ניתן להבנה אפילו עם החמות שלהן. איך אורפה מתהפכת ב-180 מעלות ובאותו הלילה? מתפרקת לגמרי. איך זה יכול להיות? מה קורה פה? משהו פה לא הגיוני. הן מאוד מאוד דומות, אבל הן מאוד מאוד שונות. אברהם אבינו, המידה שלו זה חסד. הקליפה של החסד זה זימה. את הקליפה הזו קיבל ישמעאל. 10 קבין זימה ירדו לעולם, 9 נתן לישמעאל, אחד לכל העולם כולו. זה מאוד מפליא שהישמעאלים הם גם כן טובים בחסד. הישמעאלים מכניסי אורחים. יש בהם חסד, ויש בהם זימה. זה מקרי? לא, כי זה אותו דבר. הרבה פעמים, לא עלינו, כן, אבל הרבה אנשים שנחשדים בדברים שהם... כולם לא מבינים, הוא היה אדם מאוד טוב. זה לא מקרי. זה אותו משפחה. רות ואורפה הם שתיהם בעלות חסד גדול מאוד. ברגע שאורפה נשברת, אז בעצם היא כאילו מבטרת על החלק הטוב שבעניין. והיא נשארת עם הקליפה של החסד. אז היא כביכול, היא נקרעת מצד לצד, מקצה לקצה. כן, זה כמו שלוקחים חוט ומותחים אותו, מותחים, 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 אז בעצם הקצוות מתרחקים מאוד אחד מהשני. ברגע שזה, אני עוזב צד אחד אחרי מתח גדול מאוד, הצד השני מהמרחק הכי גדול חוזר לכיוון ההופכי לגמרי. זאת אומרת, היה פה מתח אדיר מאוד, המידה הזאת, חסד וזימה, זה נמצא ביחד. מואב הרי זה המקצוע שלהם, בנות מואב יזנו את בני ישראל, זה זימה. זה זימה וזה צרות עין. רות ואורפה מתעלות מהקליפה הזאת ועולות אל הצד הטוב, אל החסד. כשיורד החסד נשאר הזימה. אז זה אותו דבר, זה דומה, אבל שונה מאוד. זו רות וזו אורפה. וזה עוד הרבה יותר עמוק מזה.
רות ואורפה, אורפה הרי כוחות נפש שהיו לה, אני אומר, אנחנו לא היינו עומדים בניסיון שהיא עמדה. לא היינו עומדים בניסיון הזה. ללכת עם החמות. הרי הם עוזבות את מואב, הם עניות חסרות כל. לרות ולאורפה יש לאן לחזור. הם בנות עגלון מלך מואב. יש להם בית מסודר שמחכה להם. אני מניח שגם הרבה חתנים היו מוכנים להתחתן איתם פעם שנייה במואב. היא מוכנה לוותר על הכל בשביל חסד לחמותה. והיא נלחמת. היא נשברת בסוף, אבל עד שהיא נשברת, היא נלחמת. זה מראה על גבורה. גבורה גדולה מאוד בנפש. חזל אמרתי לכם, היו הולכות ובוכות עד שתשש כוחן, תשישות. רבי ברכיה בשם רבי יצחק, 40 פסיעות הלכה אורפה עם חמותה. ונתלה לבנה 40 יום שנאמר ויגש הפלישתי השכם והערב. 40 יום חרף גוליית מערכות אלוקים חיים. רבי יהודה בשם רבי יצחק, 4 מילין הלכה אורפה עם חמותה. ועמדו ממנה 4 גיבורים. בחזל יש עוד דרשות. איזה גיבורים עמדו ממנה? ישבי, סף, גוליית ומדון. היו 4 גיבורים פלישתיים שנלחמו עם עם ישראל בתקופתו של דוד המלך. זה שהיא מולידה 4 גיבורים זה מראה שהיא גיבורה. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. והיה לה באמת כוח אדיר, היא נשברה בסוף. אבל עד שהיה, היא הראתה יכולות נדירות. הגבורה הזאת זה משפיע, הולידה 4 גיבורים. הם צאצאיות של בנות לוט. בנות לוט כתוב שהם מסרו את עצמן על קיומו של העולם. הם חשבו שהעולם נחרב אחרי מהפכת סדום, ואז הם עשו מה שעשו עם אבא שלהם. הם הצאצאיות של בנות לוט שמסרו את עצמן. הם גם יודעות למסור את עצמן, יש להם את זה. הם צאצאיות של עגלון מלך מואב, שכשאהוד אמר לו, דבר אלוקים לי אליך המלך, אז הוא קם, כיבד את בורא עולם. הוא לא היה חייב לקום, אבל הוא קם, כיבד את בורא עולם. יש להם את זה מהבית. הם הגיעו מבית נוראי, אבל היה בו גם כמה דברים טובים. צאצאיות של בלק, בלק מקריב, 42 קורבנות, הבאנו את זה. יש פה, בלק היה אדם גדול מאוד, לרע. יש פה כוחות אדירים שנמצאים בצל שתי הבנות האלה. ופה עכשיו נשאר פה ההשבירה הזאת. וההשבירה הזאת, תשימו לב איך שהיא חוזרת בהעתק הדבק אצל הבנים שלהם. נעמי מסבירה לאורפה, לא כדאי לך לבוא איתי. אורפה אומרת, אנחנו לא יכולים לעשות אותך לבד. מה תעשי לבד? אז היא אומרת, אם תעשו לי טובה, אני מתביישת. תעשו לעצמכן טובה, אין לכם מה לחפש בארץ ישראל. נעמי מסבירה לאורפה, היא אומרת לה, תשמעי חסד, חסד זה אידיאל יפה, אבל הוא צריך להסתדר עם החיים. לדאבוני אומרת לה נעמי, חסד כאן לא מתאים, כי זה לא טוב לא לי ולא לך. רות גם שומעת את ההסבר הזה. אבל רות אומרת לעצמה בלב, חסד... זה חסד גם כשהוא לא משתלם ונראה גם לא שווה, ונראה גם בלתי אפשרי. וזה הדביקה, ורות דווקא בה. זאת אומרת, אנחנו, אני אומר את זה כי אנחנו צריכים לראות את זה על עצמנו. אנחנו רחמנים, בישנים, גומלי חסדים. אבל אנחנו תמיד אומרים לעצמנו, הכל, איך אומרים? בהתאם למצב ולזמן. כל דבר בה. אנחנו לא מוכנים להתאבד על הדברים האלה. זה בדיוק היה הבדל בין אורפה לבין רות. רות מסרה את עצמה על חסד. אבל ברגע שהיא השתכנעה שזה פשוט, זה לא מתאים עכשיו. היא תפתח אולי גמח, מקום אחר. אבל זהו. עכשיו זה לא מתאים. הסבירו לה, עכשיו זה לא מתאים, אז שלום. ורות דווקא בה. רות לא מוכנה ללכת עם הדבר הזה. היא אומרת, אני מתאבדת על החסד, לא שווה לי, לא, את, לא, את אומרת שאת לא רוצה, אני לא יודעת. חסד זה חסד זה חסד. וזה חוזר אצל גוליית ואצל דוד. ואני אקרא לכם את זה ככה בקצרה. ויצא איש הביניים, ממחנות הפלישתים גוליית שמו מגת. אני מדלג, ויעמוד ויקרא אל מערכות ישראל ויאמר להם, למה תצאו לערוך מלחמה? הלא אנוכי הפלישתי ואתם עבדים לשאול. ברו לכם איש וירד אליי. הוא הומניסט. אומר להם, למה מלחמה? למה שפך דם? לא חבל? כולם ימותו וזה, למה זה טוב? למה זה ייתן למישהו משהו? חבל. אומר, במקום שכולנו נלחם, תביאו מישהו אחד ילחם נגדי, ומי שינצח, השני יעבוד לו. אם יוכל להילחם איתי ויקני, והיינו לכם לעבדים. ואם אני אוכל לו ויקיטיב, והייתם לנו לעבדים, ועבדתם אותנו. חבל על השפך דם הזה. אתם שמים לב להיגיון? הוא מדבר בהיגיון. הוא מאוד מדבר בהיגיון.
ואומר הפלישתי, אני חירפתי את מערכות ישראל היום הזה, תנו לי איש ונלחמה יחד. אומר המדרש, מי זה איש? איזה איש רוצה שיבוא אליו? רבי שמעון בן לקיש אמר, כך אמר אותו רשע, ברו לכם איש, אותו שכתוב בו איש, זה השם, שנאמר השם איש מלחמה. הוא אמר להם, למה אתם נלחמים איתי? מה יש לנו? כולנו בני אדם, כולנו נוצרנו בצלם, למה להילחם? כי אתם עבדים לשאול, שהוא משבר אתכם לבורא עולם. שבורא עולם יבוא אליכם איתי. והיה, אם אני אנצח אותו, אתם תהיו עבדים לנו, תהיו פלישתים. ואם אנחנו, ואם אתם תנצחו אותנו, גם אנחנו נהיה עבדים למי שאתם עבדים. זה מה שהוא רוצה. הוא מדבר מאוד בהיגיון. ודוד בן איש אפרתי. מי זה בן איש אפרתי? מבית לחם יהודה הוא שמו ישי. דוד בן ישי. ולישי הזה 8 בנים. והאיש בימי שאול זקן בא באנשים, והלכו שלושת בני ישי הגדולים, הלכו אחרי שאול למלחמה. ושם שלושת בניו אשר הלכו במלחמה, אליהו, הבכור, ומשנהו, אבינדב, השלישי שמע. 3 בנים של ישי הלכו למלחמה עם שאול. ואמר ישי לדוד בנו, קח נא לאחיך איפת הכלי הזה ועשר הלחם הזה, וארץ המחנה לאחיך, לך תשלח להם, יש לי אוכל, תביא לאחים שלך אוכל. ושאול והמה וכל איש ישראל בעמק האלה נלחמים עם פלישתים. וישכם דוד בבוקר ויטוש את הצאן עם שומר, וישא וילך כאשר ציווהו ישי. הוא מגיע אל המלחמה, אבא אמר להביא אוכל לאחים. אני קורא את הכל בקיצור, זה לא בפסוקים, מי שירצה יראה את זה באריכות. והיה רוצה מערכה, ויבוא וישאל לאחיו לשלום, והוא מדבר עמם, והנה איש הביניים עולה גוליית הפלישתי, שמו מגת עם מערכות פלישתים, וידבר כדברים האלה, וישמע דוד. 40 יום, ככה גוליית מגיע ומחרף, מגדף מערכות אלוקים חיים. וישמע דוד, הוא מזדעזע. וכל איש ישראל בירותם את האיש, וינוסו מפניו ויראו מאוד. זה היה מפלצת. ואומר דוד אל האנשים העומדים עמו לאמור, מה יעשה לאיש אשר יכה את הפלישתי על אז ויסיר חרפה מעל ישראל? כי מי הפלישתי הערל לזה כי חרף מערכות אלוקים חיים? דוד מתקומם. צריך להרוג את האיש הזה. יש שם איזו שיח, אח שלו אומר לו, מדבר אליו. דוד מגיע אל שאול המלך. ואומר דוד אל שאול, על יפול לב אדם עליו, עבדך ילך ונלחם עם הפלישתי הזה. דוד המלך, בחור צעיר, אומר, אני אלך, אני ארוג את הפלישתי. ואומר שאול אל דוד, תראו איזה סלונות יש לזה שאול המלך. עכשיו זה מלחמה, זה לא זמן עכשיו למשחקים. מגיע איזה ילד, הוא ירוג את הפלישתי. חזל אומרים, איזה גובה, הנביא אומר, איזה גובה הוא היה, איזה תחמושת היה לו. זה מכונת מלחמה. מגיע איזה ילד, אני אלך להרוג אותו. אם זה היה, אם אני הייתי שאול, אתה אומר לו, ילד, תחזור הביתה, לא להפריע עכשיו. זה לא משחק משחקים פה, תלך. אבל שאול, תראו, מדבר אליו יפה. ואומר שאול אל דוד, לא תוכל ללכת אל הפלישתי הזה להילחם עמו, כי נער אתה. והוא איש מלחמה מנעוריו. אמר לו, תשמע, זה לא בשבילך, אתה סתם תמות. ואומר דוד אל השאול, רואה היה עבדך לאביו בצון. הוא בא הארי ואת הדו ונשא סמא העדר. הוא מתחיל לספר סיפור. אם אני הייתי שאול, זה אומר לו, ילד, בלי סיפורים, לך עכשיו, זה לא הזמן. אין לי זמן עכשיו בזבז, זה מלחמה עכשיו. אבל לא, דוד מספר והוא לא עוצר אותו. אמר לו, אני רואה צון. ופעם הגיע ארי, והגיע גם דוב, וגנב לי שא אחד מהעדר. שאול מקשיב. הסיפור ממשיך. ויצאתי אחריו, והקיטיב, והצלתי מפיו. אני הלכתי, הוצאתי לארי את הכבש מהפה, אתה שומע, שאול? הלכתי לדוב, הוצאתי לו את הכבש מהפה, גם לאריה וגם לדוב. אני, אם עד עכשיו היה לי סבלנות, פה כבר הייתי מתפוצץ. אמרו, ילד, גם פנטזיות, זה אשפוז ישר. זה לא מתאים, מה עכשיו אריה ודוב? נשארה פעם אריה ודוב, ילד. והוא תראו, הוא אומר לו, ויקם עליי, האריה והדוב לא ויתרו, הם לא ויתרו לי. והחזקתי בזקנו, והקיטיב ועמיתיו. תפסתי אותו בזקן ועוד הרבצתי לו גם מכות. וגם הרגתי אותו בסוף. ילד. גם את הארי, גם הדוב יקה עבדיך. והיה הפלישתי הערה לזה כאחד מהם כחרף מערכות אלוקים חיים. אומר, אני אעשה לא מה שעשיתי להם. ואז דוד המלך מוסיף עוד משפט. ואומר דוד, לא עשיתי את זה לבד. השם אשר יצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. אומר, אני בטוח בבורא עולם. שאול המלך רואה את הקדושה, את התארה של דוד המלך, אז הוא אומר לו, עכשיו אתה מדבר לעניין.
ואומר שאול אל דוד, לך והשם יהיה עמך. ואז כתוב ששאול רצה להביא לו נשק, וזה לא התאים לו, וילבש שאול לדוד מדע, ונתן כובע נחושת על ראשו, הלביש אותו כמו שצריך, וילבש אותו שריון, ויחגור דוד את חרבו מעלה מדיו, ויואל ללכת, כי לא ניסה, אומר, לא, לא מתאים לי, ואומר דוד אל שאול, לא אוכל ללכת באלה, כי לא ניסיתי, וישרם דוד מעליו, הוריד את זה, ויקח מקלו בידו, ויבחר לו 5 חלוקי אבנים מן הנחל, וישם אותם בכלי האורים אשר לו, וילקוט וקלעו בידו, ויגש אל הפלישתי. והלך הפלישתי הולך וקרב אל דוד, והאיש נוסע צינה לפניו. צינה זה המגן. והיבט הפלישתי ויראה את דוד ויבזהו, כי היה נער ואדמוני מיפה מראה. הוא אומר, מה זה אתם שולחים לי פה איזה דוגמן? תגידו, אתם עושים צחוק ממני? אני 40 אומר לכם, תביאו לי איש, תביאו לתבור עולם, שלחתם לי ילד. ואומר על הפלישתי אל דוד, הכלב אנוכי כי אתה בא אליי במקלות. זה ביזה אותו. ויקלל הפלישתי את דוד באלוקיו. ויאמר הפלישתי אל דוד, לך אליי ואתנה את פרחה לעוף השמיים ולבהמת השדה. ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם השם צבאות אלוקי מערכות ישראל אשר חירפת. היום הזה סגרך השם בידי והכיתיך ואסירותי את ראשך מעליך. וכולי וכולי וכולי. והסיפור ידוע מה היה בצד הסוף. קלה, הרג אותו. אתם שמים לב מה יש כאן שאול ודוד? אסחל השול דוד, גוליית ודוד, גוליית הוא הגיוני. הוא אומר, למה מלחמה? לא חבל. בואו נעשה, נסדר, שיהיה דברים. חבל. דוד המלך מגיע כמו שהיד, מתאבד. ילד, אפילו נשק הוא לא לוקח. 5 חלוקי אבנים. כן, גוליית הגיע כולו חמוש, כולו חמוש עם שריון, ויש להם קסדה נחושת שהיא סוגרת את כל המצח, כולל הגשר של האף. איפה תפגע לו עם האבן? איך תכוון אפילו? זה בדיחה. אבל הוא מגיע מה? עם משפט אחד. ואתם הדביקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. יש לו מסבתא שלו, סבתא רבא שלו. דוד, בן ישי, נכון? בן עובד, בן רות. ורות דבקה בה. דבק זה מקום שמגיע מעל ההיגיון. רות אומרת לנעמי, אין לי מה לענות לך, אני לא עוזבת, אני איתך. אני דבקה, אני לא עוזבת, זה דוד. גוליית הוא, מה אומרים, דבר לעניין, דבר לעניין. ודוד מגיע אליו כמו מתאבד, אבל התוצאה אנחנו מכירים. זה בדיוק רות ואורפה. אורפה מדברים אליה בהיגיון, אז היא שמה את האידיאלים בצד ועושה מה שצריך לעשות. רות... היא שמה את ההיגיון בצד ועושה את מה שבורא עולם רוצה. זו הולידה את גוליית, זו הולידה את דוד. אמר רבי יצחק, אמר הקדוש ברוך הוא, ותשק עורפה לחמותה ורות דבקה בה, יבואו בני הנשוקה ויפלו בידי בני הדבוקה. זה הפסוק הזה. הבן של הנשיקה ייפול בידי הבן של זו שהיא דבק. דבק יותר חזק מהנשיקה. זו נשקה ופרשה, וזו דבקה. אל זה ייפול. פה חזל בעצם רומזים שמה שיקרה בעוד כמה עשרות שנים, השורש שלו נמצא פה בנשיקה ובפרידה. פה זה נמצא. כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. ועולם אומר, העולם הזה נבנה על חסד. חסד זה הזרימה של החיים. אם למישהו נדמה לו שאם הוא יעשה חסד אז הוא מפסיד, אז הוא מדבר נגד ההיגיון של הבריאה. לנו נראה בהיגיון של הבריאה הזה, שאם אני נותן אז לי אין. היה לי אחד ונתתי לשני, אז לי אין ולא יש. לתת משלי זה לפגוע באינטרס שלי. ובורא עולם אומר לא, כי אמרתי עולם חסד ייבנה, הוא נבנה על לתת, אבל לא, לי לא יהיה. בנייה של העולם, בנייה זה יריח על גבי לבנה, אתה רוצה לבנות, אתה רוצה עולם, עולם זה עולם של חסד. רות זה חסד. היא בונה. היא בונה. כי אמרתי עולם חסד ייבנה, זה לא איזושהי עובדה היסטורית, שברא עולם, כשרוצה לברוא את העולם, אז הוא ברא אותו במידת החסד. לא, זה הפורמט של העולם. אין פורמט אחר. פעם שמעתי בשם המערה, לא ראיתי את זה בפנים, שקמצן זה הכי רחוק מבורא עולם. כי בורא עולם הוא כולו נותן, והקמצן הוא רק לוקח. הוא לא מוכן לתת שום דבר. אבל זה נראה לנו שזה זה סוד הקיום של הבריאה. אם אתה רוצה שיהיה לך, תשמור על שלך.
היום כשילד עושה את השני משהו, אז בעולם הכללי מלמדים אותו, אל תהיה פרייר. תדאג לעצמך, תלחם על שלך. הילדות אומרת, לא, לא, הפוך. לשמור על שלך, אז גם לך לא יהיה כלום. אם תיתן, יהיה לך. זה בנייה. דוד הוא כל כולו על חסד. כתוב, קרא לכם פסוקים מהנביא. וימות שאול, ויקבצו כל ישראל ויספדו לו ויקברו, סליחה, וימת שמואל, לא שאול. שמואל הנביא נפטר, וכל עם ישראל נקבצו ויספדו לו ויקברו בביתו ברמה. באותו זמן שאול רודף אחרי דוד, רצה להרוג אותו. ודוד בורח ממקום למקום. ואיש במעון ומעשהו בקרמל, והאיש גדול מאוד ולוצון 3,000 ו-1,000 איזים, היה אדם עשיר גדול, איך קראו לו? ושם האיש נבל. נבל. והאיש קשה ורע מעללים. היה אדם קשה ורע מעללים. מה? לא יודע. אבל שמואל הנביא מעיד עליו, קשה ורע מעללים. אפשר לסמוך. דוד המלך הוא בורח ממקום למקום, לא היה לו מה לאכול. וישלח דוד 10 נערים, ואומר דוד לנערים, עלו קרמלה, ובתבל נבל, ושאלתם לו בשמי לשלום. ואמרתם, כל אחי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. שלח 10 נערים, לכו לנבל, ותברכו אותו. ואתה שמעתי, תוסיפו, תגידו לו, כגוזזים לך, אתה הרועים אשר לך היו עמנו, לא החלמנו ולא נפקד להם מאומה, כל ימי אותם בקרמל. יש לך מלא צון, מלא, אלפים אלפים של צון. ועכשיו היה גז. כשעושים גז, עושים חגיגה גדולה. ואנחנו היינו אותם כל הזמן, התחבנו באזור הזה, לא נגענו בהם, ולא עשינו להם שום דבר. היינו בסדר עם האנשים שלך. שאל את נעריך ויגידו לך, וימצאו הנערים חן בעיניך, כי על יום טוב בנו. בנו, אתה הרי עכשיו עושה חגיגה גדולה. אז תעשה טובה. תנה נא את אשר תמצא ידך לעבדיך ולבנך לדוד. אתה עושה עכשיו מסיבה גדולה, אנחנו רעבים, אין לנו מה לאכול, אנחנו ברוכים, תן לנו קצת משהו לאכול מהמסיבה הגדולה שאתה עושה. ויבואו נערי דוד וידברו אל נבל ככל הדברים האלה בשם דוד וינוחו. ויהיה נבל את עבדי דוד ויאמר, מי דוד ומי בן ישי? היום רבו עבדים המתפרצים איש בפני אדוניו. מי זה הבן אדם עצמך? מי זה החוצפן הזה? היום כל איזה אפס, נהיה המלך. מה הוא בא אליי שאני אתן? לא, מה פתאום? למה? למה שאני אתן? שמעתם יהודי מדבר? למה שאני אתן? ולקחתי את לחמי ואת מימי ואת טבחתי אשר טבחתי לגוזזי ונתתי לאנשים אשר לא ידעתי אי מזה המה, אני אתן משלי, מה פתאום? אומר המדרש, למה הסיפור הזה כתוב שהסמיכות של הסיפור זה לוימת שמואל ואז הסיפור עם נבל? למה הנביא קרח את שני הדברים האלה ביחד? אומר המדרש, אמר רבי שמואל בר נחמן, הכל סופדים ותופכים על מיטת הצדיק, וזה הרשע עושה לו מרזכים. מצא לו זמן לעשות מסיבה. כל עם ישראל אבל סופדים על שמואל הנביא שנפטר. והרשע הזה עושה עכשיו מסיבה, זה לא מתאים. זה לא מתאים למסיבות עכשיו. אמר רבי יהודה ללמדך, שכל הכופר בגמילות חסד, ראית? הוא לא עשה חסד עם דוד המלך. עכשיו, הוא לא שהוא לא עשה חסד, הוא כפר בגמילות חסד. הוא אמר, מה פתאום שאני אתן? מה פתאום שאני אתן? אני אתן מלחמי, ממימי, מטבחתי, מהבשרים שאני עושה? מה פתאום לתת? הוא כפר במציאות של חסד, שכל הכופר בגמילות חסדים, כאילו כופר בעיקר. אבל דוד המלך עליו השלום מה היה עושה? גומל חסד לכל. זה הנין של רות. אפילו הורג, אפילו שאול שרוצה להרוג אותו, אומרים חזל, או נהרג, או רודף או נרדף, גומל אני לו חסד. כמו לי, כאילו צדיק. זה מה שכתוב, אני בחסדך בטחתי, יגיע לי בבישועתך. אומר דוד המלך, אני עושה חסדים, אז מה יהיה איתי? אני בחסד אני בוטח, יגיע לי בבישועתך, לי תהיה הישועה. זה דוד המלך, זה מה שיוצא מהדבוקה הזאת. וזה מה שכתוב, אומר דוד המלך בתהילים, למנצח לדוד, אמר נבל בליבו, אין אלוקים. אין אלוקים? הוא לא אמר אין אלוקים, הוא רק כפר בגמילות חסדים. כאילו כופר בעיקר. הבריאה נבראה בורא עולם, ברא את העולם הזה בחסד, העולם הזה מושתת על חסד. מי שנותן יהיה לו, מי שלא נותן, לא יהיה לו. זה נגד ההיגיון של הבריאה, של איך שזה נראה. אבל זה ההבטחה של עם ישראל, ככה העולם בנוי. כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. עורפה
שהיא הייתה בעלת חסד, היא הייתה, אי אפשר להתעלם ממה שהיא נסתה לעשות, אבל החסד שהיה בה, זה היה, איך אומרים, תמיד עם כוכבית, בתנאי שזה מסתדר. וכשזה לא יסתדר, אז לא. ואילו רות, למרות שזה לא מסתדר, היא דווקא בחסד. אמר רבי יוחנן, למה נקרא שמרות? אחד הטעמים שנקרא שמרות, שזכתה ויצא מנה דוד שריבה לקדוש ברוך הוא בשורו ותשברות. ממנה יצא דוד המלך. וזה הבחירה שלנו. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. לעבוד את השם זה לא בפינת נוחות. כשקל לי ונוח לי ואז זה מסתדר, אז אני עושה. אבל היום אני, קצת כואב לי הראש, אני בשביטה. היום אני לא זה, היום אני לא יכול, היום אני נח. שווה נח. לא, דבק. לעבוד את השם מתחיל כשזה לא מסתדר. כשזה מסתדר וזה בא לי בטוב וזה עושה לי גם טוב, זה עושה לך טוב, מה אתה עבוד? בעצם שאתה עושה, מה, למה לא? עבודת השם מתחילה איפה שזה לא מסתדר. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מתן תורה התחיל פה. השם משנאי בא וזרח מסיר להם, מופיע מהר פרן ואתה מרבבות קודש. אומרים חזל, הקדוש ברוך הוא בא בהתחלה לבני עשיו, אמר להם, מקבלים אתם את התורה? לפני שהוא בא אלינו. אמרו לו, מה כתיב בה? אמר להם, לא תרצח. אמרו לו, מה, כל עצמנו זה על החרב, אנחנו הרי רצחנים מלידה. יצחק אבינו, קדוש עליון, ברך את אבא שלנו, על חברך תחיה, אנחנו יודעים רק להרוג. והם הוכיחו את זה לא כל ההיסטוריה. הוא אומר, אנחנו בנויים על רצח. אז אומרים לבורא עולם, תראה, אין לנו משהו נגד התורה, אבל פשוט לנו זה לא מתאים. זה אידיאל שלא יכול להסתדר עם, עם המציאות שלנו. אז סליחה, היינו מאוד רוצים, אבל פשוט לא ניתן. אתם שומעים פה את תורפה? הם לא אמרו מההתחלה, לא רוצים תורה, לא, לא, מה פתאום לא רוצים? אמרו, לא, אנחנו מוכנים, בוא נשמע, מה כתוב, בוא נראה אם זה מתאים. זה לא מתאים. לא מתאים, אז לא. כתוב שהוא בא לבני ישמעאל, אמר להם, ומקבלים אתם את התורה, אמרו לו, מה כתיבה? אמר להם, לא תגנוב. אמרו, לא תגנוב. מלאך אמר לסבתא שלנו, הוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, הוא מפלח כל מה שזז. סבא שלי, אני זוכר, זכרונו לברכה, סיפר לו, הוא היה גר בפרוסדור ירושלים, ב-49, לא, ב-52, אז היה את הפדיון. הוא אומר לי, אם היו מגיעים, אז היה על גבול ירדן. הוא אומר לי, היו גונבים מהכל, היו גם רוצחים, אבל היו גונבים. הוא אומר לי, גרב, היו מורדים גרב מהכביסה גונבים. אתה אומר, מה הם נסגר איתם? הכל גונבים, כל מה שזז. אמרו לבורא עולם, מה כתיב בה? זאת אומרת, הם מוכנים, הם רוצים לקבל תורה, רוצים להיות עם בורא עולם. אתם שואלים, בוא נראה אבל אם זה מתאים. לא מתאים? לא, לא מתאים. בא לי בני עמון ומואב, אמרו לו, מה כתיב בה? אמר להם, לא תנאף. אמרו לו, תשמע, אנחנו יצירה של ניאוף. אנחנו מבנות לוט ואבא שלהם. זה כנראה לא בשבילנו. שוב, כל האומות מחפשים תמיד, הם מוכנים לקבל תורה אם זה מסתדר. בא לבני ישראל ומה אמרו לו? נעשה ונשמע, לא שאמרו נשמע, מה יש, מה כתיב בה? בוא נראה, בוא נדבר, נפתח שולחן, נראה, תביא מה כתוב, נראה אם זה מתאים. לא, אמרו, נעשה, כל מה שאתה אומר, אין בעיה. סגור, צ'ק פתוח. אנחנו חותמים למטה, אתה תרשום את הסכום. זה נעשה ונשמע. בזה זכינו. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, אומרים את זה בקריאת שמע. המשך הפסוקים שמה שלנו, אנחנו לא אומרים את זה בקריאת שמע, אבל בתורה זה כתוב, חומש דברים. לאהבה את השם אלוקיכם, כן, זאת אומרת, אחרי שכתוב, ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. לאהוב את בורא עולם בכל הלב, בכל הנפש. יש יותר מזה? התורה ממשיכה, לאהבה את השם אלוקיכם. ללכת בכל דרכיו ולדבקה בו. בורא עולם רוצה דבק. כי פחות מדבק זה לא עובד. כל מי שיושב, כן, כל מי שהיום יודע שהוא יהודי, זה לא משנה איך קוראים לו. לא משנה אם הוא דתי, לא דתי, לא משנה מה. הוא צאצא של מי? של אלה שניסו להתאים את התורה למציאות, או צאצא של אלה שניסו להתאים את המציאות לתורה? כל מי שלאורך ההיסטוריה ניסה להתאים את התורה למציאות, זה לא מתאים היום, זה ככה, זה אחר כך, זה... הצאצאים שלה לא יודעים שהם יהודים היום. לא שהם לא, לא שהם לא שומרים מצוות, הם לא יודעים בכלל שהם יהודים היום. כל מי שיודע היום שהוא יהודי, הוא צאצא של אלה שקפצו למדורות. אבל מהמדורות לא יוצאים. אבל אנחנו צאצאים של אלה. אנחנו צאצאים של הדביקים, של המתאבדים, אנחנו לא צאצאים של המסתדרים. זה מציאות, זו עובדה היסטורית.
כשמשה רבנו אמרו לדוב קברו, יכל לקום מישהו להגיד, בוא נגזים. אנחנו יודעים היום שזה לא גוזמה, זה המציאות. מי שיודע שהוא היום יהודי הוא צאצא של אלה. ופה אני מסיים. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, תבוא רות, שהיא גיורת. ועוד איזה גיורת, מאיזה עם. ולא כי חשה בחמותה, דווקא בה, חסד עד הסוף. ותוכיח את ישראל שמרדו בי. מגילת רות זה מגילת תוכחה. מי המוכיחה הגדולה שלנו? רות המואביה. תבוא רות המואביה שהיא גיורת. לא גדלה על זה. ולא כי חשה בי. היא דווקא בחמותה. היא דווקא בחסד. דווקא. וזה לא מתאים לך. היא אומרת לך תלכי. זה לא בשבילך. לך התחתני בבית של אבא שלך. לא. דווקא בה. ותוכיח אותנו. זה תוכחה מגולה. להוכיח אותנו שמרדו בי. שנאמר אוי להם כי נדדו ממני. אז כשאנחנו לומדים את מגילת רות, וכל דבר שלומדים, אנחנו לא לומדים היסטוריה. היסטוריה זה ביטול תורה. אנחנו לומדים את זה תורת חיים. כל דבר שנביא העלה על הכתב, זה סיפור שנגע להם, ומאז עד אלינו זה נוגע לכל דור ודור. ללמוד וללמוד, ללמוד וללמוד, ללמוד לנו. כל אחד מאיתנו הרי מתנסה בניסיונות. לכל אחד מאיתנו הרי יש בו את הגוי הקטן שבתוכו, ואת היהודי שרוצה להתחזק. ואנחנו כל הזמן הרי אנחנו נעים על המתח הזה בין הדבק לבין ה... אבל זה לא מסתדר עכשיו. דבק ולא מסתדר עכשיו. זה כל החיים שלנו ככה. תוכחה של רות. רות עומדת, אמא של מלכות, היא הביאה לנו את משיח בן ישי. היא הביאה לנו את המשיח, זה רות. במה? בסוד הזה. ואתם הדביקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום.